היה איזה חסיד אחד, אומר המדרש, אך רבנו, רבנו אתה נשמע צדיק. אומר המדרש, היה חסיד אחד, היה חסיד עני מרוד, לא היה לו כסף. אבל הוא היה תמיד קונה את בניו בעוגיות בכיסים, סוכריות, עוגיות. היה אומר להם, בואי עם אבא, בואו, כל שעה אולי יהיה עוגיה. היו באים איתו. גדלו, היה קונה אותם בדברים אחרים, קונה אותם בדברים אחרים. הגיעו לגיל, עול מצוות 13, היה משחד אותם בדברים אחרים, משחד אותם, בוא איתי לפה, בוא איתי לשם. היה הולך, מניח תפילין לזה, כמו חבד מניח תפילין פה, הולך, עושה מצווה פה, הולך פה, היה גם, החסיד הזה היה גם מועל, היה עושה ברית, היה לוקח את הילדים איתו, היו, שאלו אותו חסיד, הבן שלך עוד מעט חתונה, כל דבר אתה סוחב אותו, כל דבר אתה לוקח אותו, ילד גדול עזוב אותו, אמר לו, לא, אבל למה? אמר לו, כי טוב שם, מי שאמן טוב, ויום המוות מיום היוולדו. אנו שמענו את הפסוק הזה 200 פעם, זה כתוב בכל בית עלמין. די, רבנו, מה אתה לוקח אותו כל מקום סוחב אותו? והוא לא אחד, אתה לוקח שישה, שבעה, רבנו, מה קרה לך? אמר להם אותו חסיד, טוב שם, מי שאמן טוב, ויום המוות מיום היוולדו. רבנו, מה הכוונה? אמר להם, טוב יום המוות יהיה לי מיוולדי, כי שם טוב השארתי לי, לא לי. לבניי אחריי. אומר שניכם הילדים שלי בכל מקום, לא בטוח שתמיד ידעו מי אבא שלהם, אבל שישמעו שזה הבן שלי, בכל מקום שהם ילכו אליהם פתח כניסה. לא תמיד הבן שלי יבוא יגיד אני הבן של, אבל עכשיו שראו שהוא איתי והוא הבן שלי, בכל מקום שהוא יבוא, גם אם ירצו לכעוס עליו ששבר, לא יכעסו עליו, יגידו לו מאת השמי, כי הוא הבן של. זה היה חסיד כזה. ידע שיש לו שם טוב. הוא ידע שמכבדים אותי. הוא ידע שעושים לי טוב, עושים לי טוב, כי אני עושה טוב לכולם. אני מכבד את כולם. אמר, אני לא יודע, מחר אני אמות, אני אקבל דום לב, אני יודע. סיפרתי לכם את זה. בן אדם היה אצלי בשיעור, יום לפני עשה חיסון שלישי. היום בבוקר לא קם בבוקר. מפחיד. היה בשיעור שלי, אמר לי, שיעור, אמר לי איזה שיעור, רבנו, בכיתי, הלוואי, היו שומעים את זה בכל בית ספר, מה זה הורים, בכה, בן 45, הלך לישון בלילה, לא קם בבוקר. אתה יודע מתי תלך? אתה יודע מתי אתה הולך? אנחנו לא יודעים מתי נלך, אבל אנחנו יכולים לדעת דבר אחד, טוב יום המוות מיום היוולדו, בתנאי אחד יהיה לך טוב ביום המוות מיוולדך, בתנאי שישרת השם מי שאמן טוב. אתה עכשיו, בא לך בן של אבא, אבא שאתה מכיר אותו, מה זה בן אדם? הלך, הבן בא רוצה לעבוד. ובא בן אדם אחר שאבא שלו איזה רשע, אני יודע מה, לא משהו, לא קשר. אתה לא יודע, מי אתה מקבל? למה? כי טוב שם, משמן טוב. אתה יודע כמה חשוב בעולם להשאיר שם טוב לילדים? היום מישהו אמר לי, עם שם טוב לא הולכים למכולת, שקרן, עם שם טוב הולכים לכל מקום. היום עם שם טוב מתחתנים, אתה רוצה להביא איזה בחור לילדה שלך, אמיר, לא ככה? אתה רוצה להביא בחור, מה אתה אומר לבת שלך? תראה איזה בן מתוק, אני מכיר את אבא שלו, איזה משפחה, איזה הורים. זה כבר פתחת לו דלת להיכנס.